שלום וברוכים וברוכות הבאות לערוץ שלי, פסיכורוחניות בתנועה. אני טל, ואני בהכשרתי מטפלת בתנועה ומטפלת ביצירה, רקדנית, שחקנית. ובמפגשים שלי פה איתכם אני רוצה לשתף בתהליך שעברתי, וכמובן כל יום וכל וידאו שיהיה התייחס למה שקורה בזמן שלנו היום, מה שקורה בתקופה שלנו ההקטית, המבלבלת, החוסר ודאות, מה שקורה בכל יום לא ברור. זה לא רק מבחינת הקורונה, זה תקופה שלמה של שינויים מאוד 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 גדולים שקורים בעולם שלנו עכשיו, שקורים בנפש שלנו עכשיו, שקורים בנשמות שלנו עכשיו. השינויים לא קורים בנשמות, הנשמות הן מי שהן, אבל אנחנו כבני אדם בממד הדחוס, הממד השלישי הדחוס, אנחנו לאט לאט גדלים ומתפתחים לתוך מודעות יותר גדולה לעצמנו, למה שקורה, למטריקס, למי שראה את הסרט ומכיר ומכירה את המונח. בעצם מה שקורה זה שאנחנו מתחילים להתעורר למה שהוא ההצגה של החיים שלנו, לראות אותה מהצד, להבין שהיינו חלק מההצגה הזאת ויש לנו בחירה חופשית, ואנחנו יכולים לשנות ולבחור אחרת, ולא להיות חלק מההצגה, אלא ליצור את ההצגה שלנו. אני משתמשת בדימויים האלה כי אני באה מעולם המשחק, למרות שזה נוגע כמעט לכל האנשים באשר הם. אז בסרטונים שלי אני כל פעם אקח נושא ואני אדון בו, ונחקור את המציאות שלנו בזמן הזה, ואיך אנחנו מתנהלות בה, מתנהלים בה, מתנהגים, איזה כלים אפשר בשביל להתמודד עם כל מה שקורה, ומה כדאי לעשות בתקופה הזאת. אז היום אני רוצה בעיקר לדבר על הכלי החשוב והסופר פשוט, אבל שלוקח זמן להיפתח אליו, וזה הכלי של המדיטציה. אני, גם לי לקח המון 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 שנים עד שהצלחתי להתחבר לזה. עדיין יש ימים שאני ככה מרגישה שאני רוצה להיות נוכחת יותר ולא להתנתק. אבל הניתוק הזה, גם אם הוא לעשר דקות, גם אם הוא לשעתיים, הוא מחבר אותנו הרבה יותר. המדיטציה, כפי שאמרתי, כבר הרבה זמן קיימת. אני בתור רקדנית מעולם הבלט, היה לי מאוד קשה להתחבר לרוחניות הזאת, לרוחניות הזאת. התחברתי אליה לאט לאט דרך היוגה, וזה באמת לא פשוט להתנתק, זה לוקח קצת זמן, אבל זה עניין של תרגול, כמו כל דבר בחיים. אז אני אעשה עכשיו מדיטציה קצרה של חיבור שככה אל הרגע האותנטי, כמה כלים שקיבלתי באמצעות אמיר אוריאן, איש תיאטרון החדר, שעושה שילוב של כל מיני דברים מעולם הפסיכולוגיה והרוח, וזה כלי שמאוד מאוד עזר לי. מדיטציה יכולה להיות באמצעות הדרכה מסוימת, כמובן באמצעות צלילים מסוימים שאנחנו שמים ברקע, והיא יכולה פשוט להיות, פשוט לשבת, לעצום עיניים, לנשום נשימה עמוקה, ולהתרכז רגע באוויר שנכנס ויוצא מהגוף. אני מזמינה אתכם להצטרף אליי, לעצום עיניים
לקחת נשימה עמוקה ולתת לאוויר להיכנס ולצאת מהגוף. אני אשאל כמה שאלות שיקחו אותנו מה שקורה בעולם לתוך עצמנו. כמו למשל, איך היה השבוע שעבר עליי? מה היה כל השבוע האחרון? אנחנו באמצע השבוע עכשיו. אם זה מאמצע השבוע שעבר, סוף שבוע, מתחילת השבוע, מה עברתי? עכשיו ננסה לעלות על השאלה, איך עובר עליי היום הזה? מה עבר עליי מהבוקר כשהתעוררתי? ונעבור לרגע הזה, מה קורה לי עכשיו? בשביל לחקור את הרגע הזה, יש לנו כלים שככה נכנסים יותר לעומק מהו הרגע הזה. אפשר לשאול את עצמנו מה התחושה שאני חשה עכשיו ברגע הזה, אם זה חום, קור, אולי מגרד לי ברגל, אולי כואבת לי הבטן, אם יש איזה כאב בצוואר, בראש, מה התחושה שעוברת לי בגוף. כשאני נמצאת ברגע הזה, מה המחשבה שרצה לי בראש? החיים יפים, אני ממהרת, אוי, שכחתי לזרוק את הזבל. איזה כיף לי להיות כאן עכשיו. בעודנו עצמיים ועוצמות עיניים, מה התמונה שחולפת לנגד עיניכם? חוף ים, עיגול של אור, אולי רק חושך. שימו לב לתמונה שעוברת. האלמנט הרביעי בשביל להבין מה עובר עליי עכשיו הוא רגש. איזה רגש אני מרגישה עכשיו? אהבה, שנאה, קנאה, ידידות, שמחה, עצב, כעס, תסכול, שלווה. איזה רגש אני מרגישה עכשיו. במקום הזה, בתוך ארבעת האלמנטים האלה, בואו ננסה להתחבר לתנועה שרוצה לצאת. זה יכול להיות איזה גל שמתחיל להתפתח בגוף. יכול להיות אצבעות מתקתקות, יכול להיות רגליים, יש לנו המון איברים בגוף. איזה תנועה מגדירה את מה שאני מרגישה עכשיו? ולסיום, מה הקול שרוצה לצאת ממני ברגע זה? זה קול עכשיו רוצה לצאת. תוציאו. אף אחד לא רואה ולא שומעת. מה אתם עושים? אלה אלמנטים להבין על החוויה האותנטית שלי עכשיו.
כשאני נותנת ביטוי למי שאני ברגע המסוים הזה, אני אותנטית. בואו ניקח ביחד נשימת הנחה גדולה וטובה. ולאט לאט נפקח עיניים. נחזור. נרגיש איך אנחנו מרגישים ומרגישות עכשיו. אני מרגישה רוגע, שלווה, חיבור, אהבה, שמחה. שמחה מאוד שהתחלתי את הסדרת סרטונים הזאת. שמחה לשתף. תרגישו חופשי לשתף, לעשות סאבסקרייב, ומחכה להתראות בסרטונים הבאים. בסרטונים הבאים זה יהיו שלבים נוספים בתוך החיבור אל מי שאני ומה שיש לי להביא לעולם הזה. המון המון בהצלחה, שתהיה שנה טובה ונפלאה. באהבה טל.